מי לא מכיר את הרגע הזה? שפים בשולחן, ארוחת ערב, כולם שמחים, אוכלים, נהנים, ופתאום, אח הקטן שלכם הפיל את כל הספגטי עם הרוטב על הרצפה. איזה בלגן, איזה לכלוך, מי ינקה את כל זה? אז מה עושים? קוראים לרקסי, הכלב, שיבוא לנקות. אז רקסי שמח, כי הוא קיבל ארוחה מזינה שמתאימה בדיוק בשבילו ומאפשרת לו לגדול. ואנחנו שמחים, בגלל שהרצפה שלנו נקייה עכשיו. כשמדובר בסלון שלנו, ברור לכולנו שהוא צריך להיות נקי. אבל מה קורה כשמדובר בים שלנו? לקחתי את הרעיון הזה ויישמתי אותו במחקר שלי. במקום אח קטן, השתמשתי בכלובי דגים. כלובי דגים מסחריים, בהם גדלים דגי דניס, דגים למאכל. אותם דגים מפרישים הפרשות חנקניות לסביבה ומזהמים אותה, מזהמים את הים של כולנו. ובמקום רקסי, השתמשתי באצות. אותם אצות סופחות את אותם עודפי חנקן על מנת לגדול, ככה הגדילה שלהם טובה יותר. בניסוי שלי, הצבתי מתקני רשת לגידול אצות בסמוך לכלוב הדגים, מצפון ומדרום ובשני עומקים שונים, על מנת להעריך את זמינות הנוטריאנטים בהשפעת הזרם, וגם לראות איך האצות גדלות בתנאי התאורה השונים. בסוף מטרת הניסוי היא לבדוק האם האצות יכולות לשמש כביו-פילטר, ובעצם לספוח את עודפי הנוטריאנטים המזהמים, וכך לאפשר לנו יצירה של חווה דו-גידולית, המשלבת גידול של דגים ואצות, במינימום שימוש בשטחי היבשה, ובמינימום זיהום של הסביבה הימית המקומית של כלובי הדגים.